אוקיי, שלום כבוד הרב. שלום, שלום. כבוד הרב חיים דינוביץ'. נתתי לך את הספר שלי לקרוא. כן, שמת לב שכל הספר מבוסס על המילה חן. נכון. שחן זה קשור לשקר, שקר החן. שקר החן, כן. אז למעשה, למרות שגם יעקב בירר את כל הבנים שלו בחן דווקא, ויוסף בירר את בנימין בחן גם. יוסף בפרט, כן, הוא קשור לחן. כולם קשורים לחן באיזושהי צורה, אבל נסתרת. באופן כללי, עם ישראל קשור יותר ליופי מאשר לחן. זאת אומרת, חן זה נוח, זה שייך לאומות העולם, והבל היופי זה כמו מה שיוצא אחרי זה מאומות העולם. פרשת לך לך זה גימטריה יופי, וירא במספר סידורי שווה יופי במספר סידורי שווה הבל. זאת אומרת, הבל שווה יופי במספר סידורי. בפרשות האלה כתוב, אברהם בן 100 שנים בלדת יצחק בנו, 100, כלומר בגימטריה יופי 100, אבל כתוב 100 שזה אותיות אמת. זאת אומרת, עם ישראל זה כמו להוציא את האמת מן השקר. שקר זה כמו משהו כללי. על מה דשיקרא אומרים חז"ל. כן, אבל שקר... ודווקא אמת מארץ תצמח. יוצא, בדיוק כמו שאמרת, שהאמת זה תיקון השקר למעשה. האמת זה כאילו מה שאתה מוציא מן השקר, אבל יש משהו, בשקר יש משהו יותר גולמי ויותר עמוק. יותר אינסופי. אתה מבין? אין סוף קשור לשקר. אם אני אעשה במתמטיקה למשל, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד עד אין סוף, שווה מינוס 1 חלקי 12. יש כל מיני דברים אבסורדיים. ברגע שנכנס אין סוף לתמונה, אז אני מגיע לשקר. זאת אומרת, חן זה נשיאת הפכים. היכולת להפוך כל הנחה על פיה זה כמו נוח מצא חן בעיני השם. נוח זה הנחה, אקסיומה. אז החותמת של כל בריאת העולם זה ונוח מצא חן בעיני השם. זה כאילו תכלית הבריאה, תכלית זה בגימטריה תיבת נוח. תיבת נוח זה כמו המילה של נוח. תיבה זה מילה בעברית, כלומר המילה של נוח זה חן. אז חן זה כאילו התכלית וזה נשיאת הפכים. תמיד שניים. איש ואשתו, זכר, תמיד דבר והיפוכו. זאת אומרת, זה העיקרון של החן. ברגע שיש לך דבר והיפוכו, זה יוצר מסך, שאני לא רואה כלום. זאת אומרת, זה... וזה כל השקר של כל אומות העולם, של כל התורות השקריות שיש בעולם. וכתוב שכל התורה של העולם הזה היא הבל לפני תורתו של משיח. כלומר... דווקא היום דיברתי על זה באיזה שיעור. הבל היופי, אמת. זאת אומרת, כל התורה של העולם הזה היא תורת הבל. הבל זה כמו הבחור הטוב. החקיין, הוא עושה מה שקין עושה, אבל הוא עושה את זה יותר טוב. וגם הבל היה רק רוחני, לא היה לו שום קשר עם העולם הזה. כן, הבל. זאת אומרת, קין זה גימטריה כסף, אלה זה הדתיים, אז החלו לקרוא בשם השם, וקין זה תובל קין, הנפח, זאת אומרת... מי שעוסק בגשמיות. כל מה שקשור לאומנות וטכנולוגיה ואינטלקט, כל מה שקשור לנחש, קין במספר סידורי שווה נחש במספר סידורי, 43, שווה עשיו במספר סידורי. זו אותה בחינה. כן, הרי הקדוש אומר שעשיו הוא גלגול של קין. כן, אז יש את הבחינה, יש שני טיפוסים בעולם הזה, ותכלית כל התורה זה בעצם לעשות שלום בין שני הטיפוסים האלה, לאזן אותם, שכל אחד יאזן את השני. בין הבל וקין. בדיוק, וכיהודים... התיקון הראשון היה דווקא דוד המלך. כן, זאת אומרת... שהוא היה קין מצד הלחימה שלו. כן, אבל הוא קין שנהיה הבל כזה, הוא נהיה חלק מעם ישראל. זאת אומרת, עם ישראל, דווקא בגלל שהוא רוחני, אז הוא אימץ משיח שהוא קין. לעומת זה הגויים שמבחינת עשיו, שמבחינת קין, הם ימצאו משיח שהוא, כל הבעיה שלו זה שהוא יותר מדי רוחני, שזה ישו. כדי להשלים את החסר שלהם. בדיוק, כן. אז ישו במספר סידורי זה בגימטריה הבל.
ויקרא שמו יעקב, זה ראשי תיבות ישו. אז אני רואה שישו בלי עין, עין זה האות של הנחש. ישו סתם זה כאילו משהו יותר מדי רוחני, שזה בדיוק אחת הסיבות שהיהודים לא קיבלו אותו. כי הוא לא הוציא מן הכוח אל הפועל את האות עין, זאת אומרת את עשיו. כתוב, והדור אוחזת בעקב עשיו, העין, ויקרא שמו יעקב, אז יש לך את כל השם שלו, אבל העין זה שייך לעשיו. העין שלו זה נשאר בעם ישראל, אתה יכול להגיד. זה משהו שלו שנשאר בעם ישראל. ובגלל שהוא לא יישם את העין, הוציא אותה מן הכוח אל הפועל, לכן לא קיבלו אותו. כי הוא כאילו, הוא ערום. ערום בגימטריה ישו, זאת אומרת זה אמת במערומיה, זה משהו יותר מדי ערטילאי רוחני, זה לא מולבש עם כלים של העולם הזה, עם הכלים של התורה, זה מעל התורה, כי אם עץ הדת טוב ורע זה התורה, אז אנחנו מתלבשים רק אחרי שאנחנו אוכלים מעץ הדת טוב ורע. אז כתוב כי תראה ערום וכיסיתו, זאת אומרת כל עוד הוא ערום, אסור לדבר עליו. עכשיו, למה זה חשוב תורת השקר? תורת השקר, זאת אומרת יש כאילו מחלוקת בין החסידים והמתנגדים, האם הצמצום הוא כפשוטו או לא כפשוטו. כל הרעיון שהשם הוא בכל מקום, גם בשקר. ואם הוא בשקר, אז הכל אמת, כי השם הוא אמת. חז"ל אומרים, כל שקר שאין לו אמת בתחילתו, אלו שקר. עתיד להתקיים בסופו, אם הוא יתקיים, אמת ויציב ונכון וכו' וקיים, זאת אומרת, אם הוא מתקיים, סימן שהוא אמת באיזשהו מקום. אז יש לו, כל שקר יש לו... הוא יונק מהאמת. הוא יונק מהאמת, וברגע שאני מגלה איך הוא אמת, כלומר, ברגע שאני מגלה את הניצוץ האמת שבו, כשקר, כפשוטו, הוא כבר לא קיים. אם אתה, בוא נאמר, אתה חושב ש2 ועוד 2 זה 5, או ילד חושב ככה, כן, זה לא... אז ברמה שלו זה שקר, ברמת ההבנה שלו. אבל בתוך 5 יש גם 4, אז יש חלק מהאמת. אבל אם יבוא איזה מתמטיקאי, ועל פי איזשהו היגיון מופלא, יוכיח לו ש2 ועוד 2 זה יכול להיות גם 5, ברגע שהבנתי את זה והסברתי את זה לילד, אז הדעה הקודמת שלו ש2 ועוד 2 זה 5 כבר לא קיימת. כי 2 ועוד 2 זה באמת 5. אז משהו שלא היה בקדושה, כי לא היה לי כלים להכיל אותו, עכשיו הוא עלה לקדושה. אז אותו דבר עם הנצרות, עם הבונים החופשיים, עם האולומינטי, עובדי לוציפר, מה שלא יהיה, הפלא הגדול שכל מה שהם אומרים אמת. אבל בצורה מופלאה, לא כפי שהם חושבים. זאת אומרת, הסוד הכי גדול של הבונים החופשיים... יש פסוק שמרמז על הבונים. אבן מה עשו הבונים. והייתה לראש פינה. כן. אבן מה עשו הבונים בגימטריה גימטריה, דרך אגב. איזה גימטריה? גימטריה, המילה גימטריה. אבן לראש פינה זה ראשי תיבות א', לראש פינה זה בגימטריה 666, אבל זה רק א' של א', חסר להם את הא', חסר להם את העין שרואה הכל. אז העין שרואה הכל זה משהו שחסר להם. יש להם הפירמידה שלהם, מכניסים את העין. כן, אבל חסר להם האבן. חסרה האבן הראשה, שזה כמו השם, שזה כמו אלופו של עולם, שזה איזשהו סוד שהם איבדו אותו. והסוד הזה, על מנת להגיע אליו, אני צריך את תורת השקר, אני צריך לברר משהו שנמצא בקליפות, שנפל לקליפות, וצריך לברר איך בצורה מופלאה הוא אמת. למשל, עובדי לוציפר, כן, בוותיקן, הם אומרים שלוציפר הוא אביו של ישו, הם צודקים. אבל צריך להבין איך. כל מה שמבינים זה גם לא לוציפר האמיתי, זה לא באמת הסמ"ם, זה גם לא, כל התפיסה שלהם, זה הכל
שקר כפשוטו. לא, אבל זה כל כך עמוק שביהדות זה כאילו בלתי נתפס. אבל עם תורת השקר אני יכול לקחת כל שקר של אומות העולם, לא כל, אני לא מתיימר להבין את כל השקרים, אבל את השקרים החשובים לפחות. מה שרבי נחמן מברסלב קורא בובמנצס, הסיפורי מעשיות של... הוא לקח סיפורים, כל מיני אגדות עם ידועות, ומגלה בזה סודי סודות. זאת אומרת, בסיפורים החשובים של אומות העולם, שזה יכול להיות הבונים החופשיים, זה יכול להיות הנצרות, זה יכול להיות עובדי השטן, ברגע שאני מגלה את נקודת האמת שבהם, אני יכול להתמודד איתם, אני יכול לתקן אותם, והם יקבלו אותי, כי אם מישהו אומר 2 ועוד 2 זה 5, אני אומר לו, אתה צודק. ואני אסביר לו, ואז אני מסביר לו דברים מופלאים שהוא בכלל לא העלה על דתו, למה שהוא יתנגד. העיקרון שהצמצום לא כפשוטו, פירוש הדבר על פי כפי שמוסבר בחסידות וגם מרומז בכתבי אריז"ל, כתוב למה הדבר דומה לבן אדם שנכנס לחדר מלא אוויר, במקום שהוא נמצא אין אוויר. אז הוא צמצם את האוויר, אבל הוא נכנס. או מישהו זורק אבן בתוך מים. זה משלים מהאריז"ל. ובחסידות אומרים, המאור נכנס במקום האור. האור זה כמו הטוב. המאור זה אנוכי. אנוכי כלומר הרע, האיגו. זאת אומרת, ככל שהשם אנוכי אסתר, האנוכי גורם עושה את האסתר, וככל שיש יותר אסתר, יש יותר אנוכי. אז זה הפרדוקס הזה שישת חושך סתרו שהשם, סתרו זה 666, השם כביכול מסתתר בתוך החושך, בתוך הרע. אז ככל שהבן אדם יותר רע, יש בו, מסתתר שם יותר, אמת יותר פנטסטית. אבל נעלם לגמרי. אבל, הוא לא מודע לזה. עוד פעם, בוא נאמר שהגוף, כתוב שלעתיד לבוא יתגלה שהגוף יחיה את הנשמה, זאת אומרת, הוא יותר חשוב. אבל אם אני אגיד שהגוף זה אלוקה, אז אני שפינוזה. אז מה ההבדל בין מה שאני אומר ושפינוזה? כל מה שאני חווה את הגוף זה שקר. זה לא השם, זה לא עצמות השם. עצמות זה אותיות עץ מוות. זה לא... מה שאני חווה את הגוף זה לא השם, אבל השם נמצא שם. זאת אומרת, השם נמצא שם, אבל אני לא נמצא בו. זאת אומרת, זה כאילו, כמו שאומרים שהשם הוא בכל מקום, אבל אנחנו לא, אין העולם מקומו. זאת אומרת, זה כל הרעיון של חן, זה תפיסת נשיאת ההפכים, תפיסת הפרדוקס הזה. ברגע שאני דבר והיפוכו, אני לעולם לא אמות. זה גם סוד תחיית המתים. חיבור בין ההפכים. מה זה הזרע שאני זורע? זה השקר, כן? אמת מארץ תצמח, נטעתך סורק, אותיות שקר, כולו זרע אמת. נוח היה בן שקר שנים שהוא נכנס לטבע, בן 600 שנה, זה שקר אחר. אז נוח זה נקודת חוכמה, זה זרע. הטבע זה אימא. אז הוא נכנס לתוך הטבע כאילו בשביל שמשם יצא משיח. לכן שם חם יפת בגימטריה משיח במילוי אותיות 878. זאת אומרת, כל העיבור של כל ההיכל של המשיח, מה שקרא כן ציפור בקבלה, זה המילה חן. ולמשל בברית החדשה, כשהוא אומר, ששואלים אותו על הביאה השנייה שלו, מתי זה יקרה, הוא אומר שתי דברים. כשהתאנה תהיה מוכנה, אז סימן שהקיץ קרוב, כלומר הקץ. והוא אומר עוד משהו, שהביאה השנייה תהיה כמו מי נוח. ואז הוא אומר שאנשים יסתלקו, כי מה שנקרא רפצ'ר. כלומר שאנשים, יש עכשיו הרבה נוצרים שמחכים שישו יבוא לקחת אותם בגלל שהמצב עכשיו מאוד גרוע בעולם. אז כמובן, מה זה הרפצ'ר? פשוט נכנסים לטבע, כלומר לומדים תורה.
בן אדם הוא לומד תורה, אדם כי ימות באוהל, הוא כאילו לא נמצא פה, הוא לא... הוא בורח בכל המבול שיש בחוץ. כן, הוא לא נמצא, הוא כאילו מסתגר, לוקח פסק זמן של איזה 3.5 שנים, ולומד תורה, נכנס לתוך המילה חן, לתוך אותה מילה שזה כמו ה-DNA של כל האנושות שתצא מזה, זה אין סוף ש... אז זה נשיאת הפכים זה כאילו ממוצע בין גוף לאין סוף, זה כאילו תיקון הגוף, תיקון הכלי, תיקון העולם, אם כוס היא עשויה מחומר טוב, אז היא תסבול גם קור וגם חום, אז הכוס לא תישבר, היא מסוגלת לשאת שני הפכים. אז כל התיקון של כל המציאות אשר עשה משה לעיני כל ישראל, זה קשור לתיקון של שני העיניים, זה כמו יעקב ועשיו. יצחק הוא עיוור בגלל שהמעיינות שלו, הבנים שלו, הם כל אחד הוא שטן לשני, הוא עושה עין הרע לשני, שטן גימטיה בן רבקה. כן, הצדיקים גוזרים נגד הרע והקדוש ברוך הוא מקיים, והשטן גוזר נגד הדתיים, ולפעמים גם הקדוש ברוך הוא מקיים, כי יש הרבה קטרוגים נגד הדתיים. למה אתם לא הולכים לצבא? למה אתם לא עושים כלום? למה המוזיקה שלכם כל כך משעממת וכולי? אוקיי? זה לא רוק. זאת אומרת, כל אחד יש לו את הקטרוג על השני, וכל עוד ששתי הטיפוסים האלה לא מסוגלים לחיות בשלום, באיזון אחד עם השני, אז זה מקצין לפה, זאת אומרת, יש את הפנאטי הדתי במזרח, שהוא כל כך דתי שהוא רוצה להרוס את כל העולם, ויש את הליברלי עשיו במערב, שהוא כל כך ליברלי שהוא כבר רוצה לעשות זכויות שוות לבעלי חיים, או לא יודע מה, כן? זאת אומרת, עכשיו, בעם ישראל... והפלא הוא כאילו, עם המשכן, יהודה היה דווקא במזרח ויוסף במערב. יוסף שיהודה, שהוא סוד המלכות, הוא דווקא נמצא איפה שיש את הקיצוניות הדתית, ויוסף, שהוא הצדיק, דווקא נמצא במקום שיש הגשמיות הקיצונית. כן. כאילו כדי לתקן. יפה, כן. יפה. זה רעיון. בכל אופן, לעניות דעתי את עשיו איבדנו. לכן חז"ל אומרים שעתיד עשיו לחזור. הוא חוזר עם החוזרים בתשובה, עם הגרים, מעלה גרה. הגרים בעיקר. החזיר מעלה גרה, זאת אומרת, אני חוזר בתשובה, אני לא... אני משתדל גם לעלות גרה. בכל אופן, גרה זה יצחק. צריך לעלות את יצחק, יקום אבי, לעלות אותו. יצחק הוא סוד המשיח, לעניות דעתי. הבעל הטורים אומר שהמשיח נקרא משיח בן יצחק דווקא. בן יוסף זה גימטיה יצחק. תולדות. בן יוסף זה גימטיה יצחק. יצחק הוא דוד, סתם בפשוט. הוא ארץ ישראל, איש ארץ ישראל. משיח בן דוד צריך לתקן את כל מה שקשור לעם ישראל שיושב בארצו. צריך לתקן את קליפת ישמעאל, לעומת זה אברהם הוא איש העולם הגדול, הוא קשור לתיקון עשיו, קליפת עשיו. זאת אומרת, התיקון של... אבל אומרים שעשיו היה מאוד קשור לאברהם, ודווקא ביום פטירתו אז הוא עזב את הכל. כן. זאת אומרת, אני קורא לשני הטיפוסים האלה, עשיו בדמות אברהם זה קין, ויעקב בדמות יצחק זה הבל. זה שני הכוחות, זה שני הטיפוסים, שכל העניין שיהיה ופניהם משל אחיו, והצד שלום תהיה בין שניהם, זה תכלית כל התורה. שני העיניים, כל שבירת הכלים הייתה עם העיניים, ובסופו של דבר יש כאילו שני נקודות מבט על המציאות. ברגע שאני לומד תורה, אז אני יכול לחשוב שהנשמה היא הכי חשובה, שהעולם הבא הוא הכי חשוב, זה ככה אבל רואה את המציאות. עשיו אומר, לא, הגוף הוא יותר חשוב, העולם הזה הוא יותר חשוב, ועשיו הוא צודק, עשיו הוא הבכור. אבל זה בחינה שהיא אור כל כך מרוכז. מצד הנסתר, רש"י אומר שיעקב הוא הבכור, הוא נזרע ראשון.
מצד כאילו הגלוי, מצד החיצוניות, עשיו הוא הבכור. הם שניהם בכורים. בעולם הפנימי יעקב הוא הבכור, בעולם החיצוני עשיו הוא הבכור. אבל החיצוניות היא התכלית. יצחק... נכון, על מה להתגליה, העולם הגלוי. פשוט זאת אמת שהיא רק בשביל עתיד לבוא, רק בשביל ימות המשיח. זאת אמת לבוא ולהגיד שהחושך הוא יותר אור מהאור. החושר מעולם הבריאה, האור מעולם היצירה. בדיוק. יוצר אור ובורא חושר. וכתוב גם כן בורא רע. החושר הוא למעלה מן האור. וגם כתוב בורא רע, זאת אומרת הרע הוא למעלה מן הטוב. אבל זה טוב מרוכז. אור מרוכז, זאת אומרת אני יכול להגיד על חושך, או שזה היעדר אור, שזה מתחת לאור, פחות מהאור, וזה אשליה, כי השם הוא יוצר את ההיעדר על ידי עצמו, או שאני יכול להגיד שהוא אור כל כך מרוכז. אני רוצה לחזור על מה שאמרת. אמרת שעצמות זה עץ מוות. כן. וזה ההבדל בין מאור ואור. הרע הוא מצד המאור. מה זאת אומרת? שאין לנו את הכלים להכיל את המאור, את העצמות עכשיו. אז ממילא העצמות, אם היא מתגלה עכשיו לפי הכלים של היום, אז זה ממית אותנו, כי זה יותר מדי. בדיוק. יוצא שהרע הוא למעשה האור הכי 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 גדול, שהיום אין לנו את הכלים לקבל אותו. בדיוק. אז קראתי לספר יימח שמו, כלומר יש לי את הכלי להכיל את הכללה הכי גדולה. יימח שמו. יימח זה 3 אותיות שהן ראשי תיבות של 3 מילים. 3 מילים שכל הספר שלי מבוסס עליהם. יצחק משיח חן. כלומר יצחק הוא גיבור העלילה, משיח תכלית העלילה, חן המפתח של יצחק להשגת התכלית. וזה לעניות דעתי, אני יכול להוכיח את זה, אלו הם 3 המילים הקדושות שהמשיח גילה לבעל שם טוב. כשהוא היה בהיכל המשיח. הוא שאל אותו מתי כתימר, ואז הוא אמר לו יפוצו, כאשר יפוצו מעיינותיך החוצה, שזה ראשי תיבות יימח. אז פה יש לנו קודם כל רמז. ואז הבעל שם טוב מאוד מצטער, זה ייקח כמה דורות עד שהדבר הזה יוכל להתרחש. ואז המשיח, בשביל לפייס אותו, אז הוא גילה לו את הסוד של המשיח, שזה חן. גם יימח, לפי מה שאמרת, זה גימטריה חן. כן, כן. זאת אומרת, הוא גילה לו את הסוד שלו שזה חן. חן זה דבר והיפוכו. ממילא, בכללה הכי גדולה מסתתרת הברכה הכי גדולה. אנחנו תכף נראה שזה הסוד של ברכת כהנים. הסוד הכי עמוק של ברכת כהנים זה יימח שמו. הסמך מם בירך את יעקב ברכת כהנים. הוא אמר, יימח שמך יעקב. לא יאמר שמך עוד יעקב, כן? השם שלך יעקב, יימח שמו. אתה כבר לא יעקב, אתה ישראל. כלומר, אתה עכשיו כולל גם את השטן. יעקב ועוד שטן, גימטריה ישראל. מה? יעקב ועוד שטן בגימטריה ישראל. אותיות לי ראש, כלומר, יש לי את ראשו של עשיו, הסמך מם. הסמך מם נתן לו את השם. זאת אומרת... כן, הראש של עשיו התגלגל בתוך המערה. כן, הוא נמצא בחלקו של יצחק. נכון. אז יצחק חייב לקבל, בעזרתו של חושים, אותיות משיח, את ראשו של עשיו. כן? דווקא הכהן הוא קשור לתיקון הנחש. משיח בדוד קשור לתיקון חווה, ומשיח בן יוסף קשור לתיקון אדם הראשון. תיקון אדם הראשון זה לא לאכול מן התאנה. ובעניין הזה ישו הוא ערום, כלומר הוא לא אכל מן התאנה, כפי שגם מסופר בברית החדשה. כתוב שהוא רצה לאכול מן התאנה והפרי לא היה מוכן, ואז הוא קילל את העץ. עכשיו, איך אני יודע כשהוא מדבר על תאנה, הוא מדבר על עץ הדת טוב ורע? כשהוא הולך לפגוש את נתנאל... קודם כל, יש דעה בגמרא שאומרת שהעץ הדעת זה תאנה. תאנה, בדיוק. את הלבושים מקבלים מן התאנה, וגם ומן הנחש, את כל המציאות הפיזית. כל הנחש והתורה זה אותו דבר. טוב, נחש גימטריה משיח גם. כן, אבל מי שנותן לנו את התורה זה הנחש. למה? הוא נותן לחווה את עץ הדת טוב ורע.
אם אתה תעשה את הגימטריה של סמך מם, כל השם שלו, עם סמה... חז"ל אומרים שהתורה היא סם מוות או סם חיים, סמר מם. ועוד לילית בגימטריה תורה. אוקיי? זאת אומרת, הזוג המלכותי הזה של הסמך מם ועוד אשתו, זה בגימטריה תורה. אבל התורה של עץ הדעת, התורה שממיתה, שהיא סם מוות. זה יכול להיות... התורה להיות... של עץ החיים. עוד פעם, זה יכול להיות... התורה, יש בזה דבר והיפוכו. חז"ל אומרים, זה יכול להיות סם מוות. כן, אבל סם מוות זה לא לגרותה. עץ הדת טוב ורע, רע זה לא בהכרח לגרותה. זה כל החידוש מה שאני מנסה ללמד עם החן הזה. כי הפסוק אומר, יוצר אור ובורא רע. בדיוק. וחז"ל כאילו שינו את הפסוק ואמרו בורא חושר. כן, כן, אבל... הוא בורא את הכל, סליחה. בורא את הכל, במקום בורא רע. כן, כן, אבל בכל אופן, רע זה יכול להיות מיל רע ויכול להיות מיל אל, זה רק עניין של פרשנות. אם כתוב בתורה רעך ואהבת לרעך כמוך. כתוב, הוא ישובך עקב. זאת אומרת, בסוף, בעקבתא דמשיחא, בעקב יש ראש, אבל בעקב הנחש ינצח. זה כתוב בתורה. זאת אומרת, על פי התורה תכלית הרע לנצח. אז אם אני לא אתן פרשנות חיובית לרע, אני אפסיד. אין לי ברירה. כתוב שהפרות הרעות אוכלות את הפרות הטובות. וכתוב שהחלום שלו זה חלום הקץ. זה חלום אמיתי מצד הקדושה, ככה אומר האריז"ל. זה נבואה אמיתית. זאת אומרת, וזה רלוונטי החלום הזה גם היום. גם היום אני צריך להבין מי זה בדיוק השבע פרות טובות ומה זה בדיוק השבע פרות רעות. בקיצור, ובמגילת אסתר, המלך אחשוורוש, כלומר הקדוש ברוך הוא אומר להשמיד ולהרוג את כל היהודים. אין שום בעיה. אתם תיתנו את הפרשנות הרלוונטית. אתם תכתבו על היהודים כתוב בעיניכם. בתורה כתוב שהרע צריך לנצח, כי הגוף יותר חשוב מן הנשמה. והגוף, ברגע שיש גוף, לא רואים את הנשמה. אבל הרע מתוקן. ודאי, כן. ודאי. אבל אם אני אם אין לי בכלל רע, אם אני חושב כמו איוב ואני רוצה בכלל לחסל את הרע, אז לא יהיה טוב. אז יבוא השטן ויקטרט כנגדי, כן? כמו שהוא כנגד איוב. ולכן כל התיקון שם זה חלק אדם רשע מאלוקים ונחלת אמרו מקל. חלק נחלה, כמו שנאמר על הכהן, ראשי תיבות חן. הכהן בא במקום הנחש, במקום הבכור. כי הוא בא במקום, הכהנים באים במקום הבכורות, כי הרי הכהונה שייכת מלכתחילה... זה גם מתאים מה שהגמרא אומרת, שבאופי שלו הכהן האמיתי הוא מאוד כעסן. כן, כן. גם מובא בגמרא. כן, אם הוא קשור לעשיו. אם הוא קשור לשלום. שלום זה גימטריה עשיו. נכון. דווקא עשיו הוא איש השלום. יותר מיעקב. הוא מדבר על שלום, אבל... כן, זו שאלה גדולה אם זה שלום עכשיו או שלום. עוד פעם, יש לנו בעיה. גם העולם המערבי מדבר הרבה על שלום, אבל... עשיו... בשטח הם עושים רק מלחמות. יש לנו בעיה, איבדנו את עשיו, איבדנו אותו. אם כי עשיו של הסטרא אחרא הוא נמצא בינינו כל הזמן, לא חסר, אבל עשיו של הקדושה, המעמד שלו, הכבוד שלו, החשיבות שלו בקדושה, אז כנראה שזאת הטעות של יעקב, יעקב דחה את עשיו. בדיוק. החשיבות שלו, במצוות, מצוות תריד, והיה כאשר תריד ופרקת הוא לא מעל צוואריך, תריד זה אחד מעל תרי"ג, זה 614 בגימטריה חירות. זה מצווה מאוד חשובה, שאם הרבנים מגזימים, החילוני צריך להגיד לו, עד כאן. אם לא, החרדיות תקצין ותקצין ותקצין בלי סוף, עד שבסוף היא תהפך כמו הפנאטים במזרח. כן, זה כבר יותר פנאטי. זאת אומרת, החרדיות היא נהיית יותר ויותר פנאטית, כמו שאמרנו, והליברליות הופכת יותר ויותר ליברלית, ושני הכוחות האלה יכולים להתאזן רק אם מחזירים את עשיו לעם ישראל. שזה היה אמור להיות לכתחילה, הוא
הוא היה אמור להיות חלק מכלל ישראל, עשיו. בדיוק. אז אני בדיאלוג עם... הוא שהרג את נמרוד כדי לנקום את מה שהוא עשה לאברהם. כן, הוא הרג אותו. כן, כן, כן. זאת אומרת שהנחש של הקדושה, כלומר, דווקא הכהן צדק, במשיח שיש את בחינת הכהן. יש 4 חרשים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, אליהו הנביא וכהן צדק. כנגד זה, בספר ההתגלות, בברית החדשה, אני עוסק תיקון של הברית החדשה, תורת השקר, כמו שאמרנו, אז את כל הכללות שם אני הופך לברכות, כמובן, כי זה ספר שהוא כולו כללות. יש שם 4 פרשים נוראים, שנדמה לך שהם באים להרוס את כל העולם, אבל 4 פרשים האלה, זה 4 בחינות, זה 4 חרשים, שכתובים בספר זכריה שם עם הסוסים. אז הרוכב הראשון, יש קודם כל פני אריה לימין, כלומר זה אברהם. האריה אומר בו, ואז מופיע הרוכב על הסוס הלבן, זה הכהן צדק, זה אברהם, הוא כהן. אחרי זה יש השור בצד שמאל, אומר בו, ואז מופיע הרוכב על סוס אדום כאש. סוס אדום כאש, הרוכב הזה זה אליהו הנביא. אוקיי? לשיטתי זה הרב יצחק גינזבורג. יצחק גינזבורג במספר סידורי זה אליהו הנביא. הוא הפרש על הסוס האדום. אני מנהל דיאלוג עם הרב גינזבורג 30 שנה בשביל להחזיר את עשיו ואת ישו לעם ישראל. ביקשתי ממנו $2 מיליון לעשות כמו מעין פעולת פדיון הבן. כי ישו נמכר לכהן. אני לוקח את הגרסה של הברית החדשה בעניין הזה, לא מה שכתוב בגמרא. ברגע שהוא נמכר לכהן, הוא טאבו. הוא כבר לא שייך לעם ישראל, כן? הוא שייך לשם. לגויים, זה לא משנה, הוא כבר לא שייך לעם ישראל. אסור להשתמש בו, אלא אם כן פודים אותו. עושים פעולה, כמו מעין פעולת פדיון הבן. אתה יודע שהטקס של פדיון הבן בגמרא בבבא קמא נקרא ישוע הבן? אתה מכיר את זה בעמוד 80. זאת אומרת, צריך לעשות, כשאני אומר ישוע, הכוונה זה שניהם. יש פה 2 בחינות. העין זה הולך על עשיו, ישו זה הולך על יעקב. מה שישו קורא גופו ודמו של המשיח. גופו, כשהוא נותן את הלחם, את המצות, אז יש 3 מצות, וזה כנגד ג' אבות. דמו, כלומר היין, יש לנו 4 כוסות, זה כנגד 4 אמהות. הנשמה קשורה לאמא, הגוף קשור לאבא, זה דבר מאוד כללי. ושתי הבחינות האלה זה האבא והאמא של המשיח שהוא נמצא מעל לזה. אבא ואמא זה כמו החיה של המשיח, זה ה-666, זה השמש והירח, זה 2 העיניים. 2 הכוחות האלה, יעקב ועשיו, קין והבל. 2 הכוחות האלה, השמש והירח, אחד מהם נפל לקליפות. זה הכהן, זה הנחש, זה עשיו. זאת אומרת, מצד עצמו הוא פה, אבל מצד השם הוא עדיין שם. כי אנחנו אומרים שבגוף מסתתר עצמות השם. זה נקרא החיה של המשיח, השמש והירח. יראוך עם שמש ולפני ירח דור דורים. נגיע לזה, ניכנס לזה יותר. תכף נגיע לשמש. דיברנו על הסוס האדום של המשיח. הסוס האדום של המשיח זה רב שיעזור לרב גינזבורג לעשות את מה שהוא רוצה לעשות כבר הרבה שנים, כי הוא הסכים. כמה פעמים הוא הסכים וחזר בו, הסכים וחזר בו. זאת אומרת, הוא אמר לי לפני 10 שנים לפחות, יותר, 14 שנים אולי, הוא אמר לי אני מסכים. וחזר בו. סיפור ארוך. אמר לי, תשיג את הכסף.
כן? ונראה. מביא לו תורם והוא מתחמק. הוא אומר דברים אחרים. לא, מה פתאום, אני התכוונתי לזה, וכן הלאה. זאת אומרת, הוא לא יעשה את זה, כי הוא לא יסכן את כל המעמד שלו כבן אדם שמלמד תורה לכל כך אלפי אנשים, שפתאום רק זה חסר לו השערוריה הזאת, שיגידו שהרב גינזבורג יש לו איזה קשר לישו. אז מה כן יכול לגרום לו להתקדם בעניין הזה? סוס אדום. מי זה הסוס האדום? כבוד הרב. ברגע שיהיה לפחות רב אחד שאומר לרב גינזבורג, צריך לעשות את זה, כמובן התוכנית היא לעשות את זה בצנעה. כן, כשנעשה את זה אנחנו לא נאמר. כרגע באופן פורמלי הרב לא הסכים שום דבר, באופן פורמלי כלפי חוץ. מי שישאל אותו, הוא יגיד, מה פתאום, אני לא מסכים עם מה שאריאל אומר. כן? אבל עשינו תוכנית ביחד. עם הרב איציאל בשם הרב גינזבורג, זאת אומרת הרב גינזבורג, הוא אמר, אתה יודע מה, תשב עם הרב איציאל, מה שתחליטו ביחד מקובל עליי. החלטנו, ניסחנו הסכם אחרי כמה חודשים של התכתבות, ניסחנו הסכם, אמרנו אנחנו נעשה את זה בשלושה שלבים. קודם כל נעשה פדיון הבן בצנעה, כלומר נעשה את הטקס הזה, מעין פדיון הבן, הרב יגיד ברוך הבא בשם השם, ייתן לי את השני דמים האלה, הוא יעשה את זה קודם כל בשם עצמו, ואז אני אברך אותו ברכת כהנים, משהו כזה. אחרי זה הוא צריך לעשות את זה בשם הרבי, כי באמת כל התיקון הזה זה תיקון של הרבי. הרבי הוא החיה. החיה זה הרוכב על הסוס שחור בגימטריה שמש. הרבי נפצע בג' תמוז היום שיהושע בן נון עצר את השמש. מנחם מנדל בגימטריה יאשיהו. חז"ל אומרים על יאשיהו והבאתי השמש בצהריים, זה יומו של יאשיהו. זאת אומרת, חז"ל קוראים ליאשיהו שמש. עכשיו, יאשיהו הוא המלך החמישי מאחז. לחיה, אנחנו מדברים עכשיו על החיה של הקדושה. לחיה יש 7 ראשים. 5 נפלו. יש 5 מלכים שמלכו והם כבר מתו. והאחד ישנו. זה השביעי, הנר השביעי, יש לך 7 נרות, אתה מדליק קודם כל 5, אחרי זה זורק את הדם על המזבח, המזבח נקרא אריאל, הגובה שלו חן טפחים, אתה זורק את הדם על המזבח, אחרי זה אתה מדליק את הנר השביעי, שזה הכהן, אחרי זה אתה מדליק את הנר השישי, אבל אתה מדליק אותו שמיני, שזה הרב, שזה אליהו הנביא. כפי שכתוב שם, האחד ישנו והשני... הרב גינזבורג אמרת. זה הרב גינזבורג. וזה שיבוא אחרי זה, כלומר הרב גינזבורג, הוא מן השבעה. הוא יבוא שמיני, אבל הוא מן השבעה. אוקיי? ככה זה כתוב בספר הגלות. זה 7 הקבצנים של רבי נחמן מברסלב. איך אני יודע שהשביעי שם הוא... צריך להדליק אותו שישי, צריך להדליק אותו קודם. הוא מביא בהתחלה סיפור. מלך המליך את בנו בחייו. דוד ממליך את שלמה בחייו. זאת אומרת, יש משהו מדוד שאנחנו מכירים את דוד. דוד נמצא איתנו, הרב גינזבורג נמצא איתנו, הוא דוד. קוראים לי אריאל שלמה, אני שלמה. הוא דוד. ישי זה הוא ישי, זה יאשיהו, זה הרבי. דוד, כל מה שאנחנו מכירים את דוד זה זרח שנולד רק קצת, שמו לו שני, כן? הוא עדיין לא נולד כולו, זה הרב גינזבורג. הוא כתב אמנם רק 200 ספרים, אבל זה רק היד שלו. הוא עוד לא נולד.
כי הוא לא קיבל את החיה ואת היחידה. אבל יש לו את הנרן בשלמות. כלומר, יש לו נפש של עולם העשייה, רוח של עולם היצירה ונשמה של עולם הבריאה, בשלמות. אז נולד פרט, פרט זה עשיו, כן? זרח שולח את ידו כמו שיעקב שולח את ידו, מנסה לעכב אותו, הוא רוצה לצאת ראשון, לא יעזור לו, יוצא עשיו ראשון, תמיד קליפה קודמת לפרי, פורים לפני פסח, ואחרי שנולד עשיו, נולד יעקב. זה כל הבנת הגאולה לידת משיח זה איך שמשיח נולד. זה כל הסיפור של פרט, זה תולדות חייו של פרט. כתוב שם תולדות מלא מלא, שזה כאילו תיקון התולדה. להבין את תיקון התולדה זה להוליד את המשיח בצורה נכונה. אז יש את הסוס שחור בגימטריה שמש, זה פני אדם. פני אדם זה תמיד קשור ליעקב, זה יעקב עם ו', שהוא בראשון. יש יעקב, וזכרתי את ביתי יעקב, ואחרי זה את ביתי יצחק, ואחרי זה ביתי אברהם. זה הסדר. סדר, יש סדר עולמי חדש. יש סדר פסח החדש. אני קורא לשלושת הטיפוסים האלה סוס, פרט, חמור. סוס ועוד חמור בגימטריה מנחם ועוד אריאל. אוקיי, אני החמור, מעליי יש פרט, זה פרידת דוד המלך, זה הרב. אני תלמיד בגימטריה אריאל, מעל לזה יש רב, מעל לזה יש רבי. הרבי זה הרבי מלובביץ'. עכשיו יש שם 5 ראשים. מי זה 5 ראשים האלה? זה המלכים מאחז עד יאשיהו. אחרי זה יש יהויקים, זה הרב גינזבורג. זה היום ה-50 לספירת העומר, זה כנגד יהויקים, כי יאשיהו הוא דור ה-49 מהאדם הראשון. כן, הוא דור ה-49 מהאדם הראשון יאשיהו. זאת אומרת, מתן תורה זה הרב גינזבורג. אחרי זה יש יהויכין וזאתיות כהן, זה השביעי, זה הקפצן השביעי. קפצן גימטריה אריאל דרך אגב. אין לו רגליים, כלומר אין לו כסף, הוא נחש, הוא משקר, ולשקר אין רגליים. כן? אבל צריך להעמיד אותו על רגליים. כל עוד אין לו כסף, בזויה חוכמת המסכן, דבריו אינם נשמעים. הוא צריך לרכוב על הסוס. הסוס יש לו רגליים חזקות, החמור, הרגליים שלו, משענת החמור ידיו. יש לו ידיים טובות, הידיים ידי עשיו. אבל הסוס, משענת הסוס רגליו, זה הסוס, זה הרבי. הפרט, מה זה שופט תיבות סוס פרט חמור? סדר. אבל מה זה ראשי תיבות פרט סוס חמור? פסח. פה הפסח, כלומר, הדוד הוא הדומיננטי. זה הפסח, זה היחידה, זה הקורבן. קורבן פסח. זה היחידה שבנפש. זה תוהו, אז זה לא לפי הסדר. אבל זה נקרא שורש דוד. ככה הוא קורא לעצמו, שורש דוד. כלומר, זה אותו דבר כמו דוד, אבל מהצד השני של המציאות. בוא נאמר שהחיה, זה היוד של שם השם כנגד עולם האצילות. זה מרכז המציאות. כל המציאות מתחילה מפה. והכתר זה עולם הפוך. כל הכתר זה נקרא עולם הפוך. אז יש י' כו' ככה ויש י' כו' ככה. אז כמו שיש פרט פה, אז יש פרט פה. זאת אומרת, כמו שיש דוד פה, אז יש דוד פה. זה נקרא שורש דוד. יש גם שורש ישי, זה כבר עתיק יומין. היחידה זה מקביל להאריך אנפין בקבלה. עצם הנשמה זה גימטריה שקר. זה הנחש. זה פנימיות אבא. בתוך ישי יש שין. שישי זה סימטרי. מה יש בתוך ישי? שלמה. ישי, שלמה, ישי זה, או ישי נקרא נחש. השם האמצעי שלו זה נחש. כן? משורש נחש יצא ספע ופריו שרף מעופף. כן, אז יש
ישי, שלמה ישי. היוד זה כנגד, יש כאילו פעמיים רבי. יש רבי עליון ויש רבי תחתון. ובאמצע יש את הנחש, שהוא שני הפכים ביחד. וכמה זה ישי, שלמה ישי, בגימטריה מנחם מנדל שניאורסון. זה הרבי, זה החיה, זה השמש. אבל בתוך השמש, שמש גם סימטרי. יש את הירח. כלומר, הירח פה מייצג את הגוף, את הצד הפיזי, המאור. מאור ושמש. המאור, כתוב הרבה פעמים פירושים שזה הולך על הירח. מאור ושמש. כאילו העצם, הירח קשור לארץ. הוא קצת מעל הארץ, אבל הוא קשור לארץ. סוד המלכות, כן. כן. אז אותו דבר בתוך הסוס, יש חמור. האות של יששכר, חמור גרם, זה ו', זה 6. האות השנייה בעין בית פשוטות, לכן ישש, יש לך 6 בשם שלו. החמור קשור לשש, השש קשור לשקר. כן? כן, זה דבר בסיסי. כמו שהתשע קשור לאמת, השש קשור לשקר. כן, זאת אומרת, יש לנו פה 3 הגבלות. סוס, פרד, חמור, או ישי, דוד, שלמה, או שמש, ירח, באמצע דורדורים, זה הנרן. יראוך עם שמש, ולפני ירח דורדורים. דורדורים, כל עולם זה נקרא דור בקבלה. אז יש 3 דורות כנגד עשייה, בריאה, הנרן, כנגד בריאה, יצירה, עשייה. ועל זה כתוב בספר ההתגלות, אישה אשר השמש לבושה, ותחת רגליה הירח, ומעל ראשה עטרת של 12 כוכבים. מי זה האישה? אם תעשה גימטריה של בריאה, יצירה, עשייה, בגימטריה 3 פעמים אישה. כלומר, הערך ממוצע של 3 זה אישה. זה הרב גינזבורג שהוא תיקון חווה. הרבי הוא תיקון חיה. מה התיקון של חיה? הרי חיה זה לפני החטא. התיקון של חיה זה לכלול את הרע בקדושה בתוך עצמו. זה התיקון של החיה. זה לא להגיד, לעתיד לבוא יהיה צדה טוב, בלי רע. לא, זה טעות, זה קיצוץ בנטיות. אז יש את הרוכב על הסוס השחור, זה הרבי, מעליו יש את הרוכב על הסוס הירוק, ירוק גימטריה ישו, כתוב סוס ירקרק. יש בזה הרבה סודות על דיוקי הלשון, אבל סתם ירוק זה בגימטריה ישו. ויקר, אותם אותיות, כן? שמשתחווים להבל ולריק, אותם אותיות, כן? הם משתחווים להבל ולריק. אבל עכשיו, אבל לעתיד לבוא ולכבוד שמך יקר, עוד פעם אותם אותיות. ייתן, יש פה ראשי תיבות ישו. זאת אומרת, המציאות של ישו בקליפות, כל התמונה שלהם זה טמא. נוצרי מתגייר, הוא צריך להקריב, כמו יהודי כשהוא עוזב את מצרים, הוא צריך להקריב את העבודה זרה שלו. כלומר, הוא לא צריך לרמות את הרבנים אם הוא מאמין בישו שהוא באמת המשיח. לא, הוא צריך להקריב אותו כי כל התמונה שלו היא שקר. אבל מתוך היהדות, כשיגיע הזמן אמת מארץ תצמח. ממה היא צומחת? מן השקר, מן הזרע. מה זאת אומרת שישו נכנס להיריון מרוח הקודש? מסיפור המעשיות, משקר. אבל מה זה השקר? קודם כל רוח הקודש זה נוקבה. זה בעיה שהוא נכנס, אם באמת הוא נכנס להיריון מרוח הקודש, ששאב הבן, ורוח הקודש זה בינה. רוח הקודש זה אימא. זאת אומרת שהוא כולו נוקבה, הוא כולו נשמה, אז חסר לו המציאות הפיזית. ממילא גם אם תגיד שהוא קם בתחיית המתים, הוא לא קם בתחיית המתים כי הוא לא היה פיזי שלם. כן, לכן התלמיד שלו קורא לו, כשהוא חוזר מן המתים, הוא אומר לו, אדוני ואלוהי.
זאת אומרת, אני לא יודע, אם מישהו קם בתחיית המתים, זה גילוי אלוקה, אם באמת מישהו קם מהמתים. אבל לא היה פה תיקון. אם אין לו אב אמיתי, היוד כו"ק הזה, זה לא כל מה שנקרא יוד כו"ק זה אבא. כתוב בכתבי אריז"ל שהאב, שם אב, שזה הולך על חוכמה, האב האמיתי יתגלה רק בימות המשיח. אז יש לו חיסרון, ובגלל החיסרון הזה לא קיבלנו. אחז הוא האבא של עמנואל. אחז הוא דור היוד כו"ק מאברהם אבינו. כן? והעלמה שם היא מסמלת אחת הנשים שלו. כתוב פעמיים עלמה בתורה, בגימטריה מרים. מרים נקראת עלמה. כתוב פעמיים עלמה בנח. 4 פעמים עלמה זה גימטריה 10 פעמים חן. חן זה רוח הקודש, חז"ל אומרים. חן זה רוח הקודש. אז בכל אופן, האבא האמיתי זה הגוף. איך אני יודע? אחז הוא רשע. הוא המלך הכי רשע אולי בתורה בכלל, אבל הוא הכי חשוב. הוא הכי חשוב. אתה יודע לפני שאנחנו אומרים שמע ישראל, יש את הפסוק בתורה, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ זבת חלב, ראשי תיבות אחז, ודבש שמע ישראל, ראשי תיבות ישו, ביחד כל הראשי תיבות, אחז ועוד ישו, בגימטריה מנחם מנדל. יאשיהו, יש בזה אותיות ישו, ושאר אותיות זה בגימטריה אחז. זאת אומרת, כל שמע ישראל זה לחלק את שתי הכוחות האלה, שזה נקרא עתיק יומין ואריך אנפין. עתיק יומין ועוד אריך אנפין בגימטריה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. עתיק יומין, דווקא פנימיות הכתר, זה הרשע. זה שמשון, הנחש. אריך אנפין, זה הולך על היחידה, זה הנשמה הכי גבוהה שיש. אבל כתוב 5 שמות נקראו לה. לה, כלומר, לעצם הנשמה. לה זה בגימטריה יהודי, ופה יש ראשי תיבות לנחש. 5 שמות נקראו לה ראשי תיבות לנחש. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. זה רק לבושים, זה רק שמות. אבל עצם הנשמה בגימטריה שקר. פנימיות אבא. אריאל משיח. זה מה שאני מייצג. כלומר, אריאל משיח בגימטריה שקר. חמור שמו. זה בדיוק מה שאני מייצג. אני מייצג בדיאלוג שלי עם הרב גינזבורג, הרי כתוב בחסידות שכל ביאת המשיח זה תלוי במפגש בין יעקב ועשיו, כפי שמסביר אדמו"ר הזקן על פרשת וישלח. שצריך לחבר את האורות דתוהו של עשיו, מבחינת עשיו, עם כלים דתיקון שמבחינת יעקב. אז לפני 30 שנה אמרתי לרב גינזבורג, בסדר, אני אהיה עשיו. כשאמרתי בפעם הראשונה שאני עשיו, הוא הזדעזע. זאת אומרת, היה לו איזו קפיצה כזאת. אני לא... אז אמרתי לו, אוקיי, אני עשיו, בוא נדבר. עשיו בסדר, אני דואג לאינטרסים של עשיו, אני רוצה להחזיר לעם ישראל את מצוות פריקת עול, זה האינטרסים של עשיו. עכשיו, עשיו, לתיקונו המיוחד, הוא אימץ את משיח בן יוסף, כלומר את ישו, שהיה יותר מדי רוחני. לדעתי הוא חשוב מאוד, חשוב זה בגימטריה ישו, צריך להבין אותו, ברגע שאנחנו מבינים מאיפה באה הנשמה שלו, שזה עולם התוהו, מה לא מתוקן שם ולמה זה לא מתוקן, על כל פנים הוא נביא וכל מה שהוא אומר זה נבואה. הרב גינזבורג אמר שאם הוא נביא או לא נביא אפשר להתווכח על זה. הוא אמר את זה לאחד הגויים ששאל אותו מה הוא חושב על ישו, אחד מהתלמידים שלי. זה שהוא לא אלוקה, על זה אין ויכוח, אין מה להתווכח. אבל אם הוא היה נביא או לא, אפשר להתווכח על זה, הרב גינזבורג אמר. איך אני מוכר לך למשל שהוא נביא? דיברנו על התאנה. הוא הולך לפגוש את התלמיד השישי שלו, נתנאל,
וכשנתנאל מגיע מרחוק, הוא אומר, הבחור הזה הוא בן ישראל אמיתי שלא יודע מה זה שקר. ואז נתנאל שואל אותו, מאיפה אתה מכיר אותי? אני עוד ראיתי אותך עוד כשהיית מתחת לתאנה. לפני כן נתנאל דיבר עם פיליפוס, התלמיד הקודם, החמישי של ישו, ופיליפוס אמר לו, תשמע, אתה צריך להכיר, יש איזה בן אדם אחד, אני חושב שהוא משיח. אז הם הולכים לפגוש את ישו, ואז הוא אומר לו, איך אומרים? הבן אדם הזה הוא איש אמת, הוא לא יודע מה זה שקר. ואז נתנאל שואל, איך אתה מכיר אותי? ואז הוא אומר לו, אני מכיר אותך עוד כשהיית מתחת לתאנה. מי היה מתחת לתאנה? הנחש. הנחש הוא השישי משמעון. דן הוא השישי משמעון בשני הסדרים. לפי סדר לידה, אז שמעון הוא השני, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן. דן הוא השישי. לפי סדר דגלים, שמעון הוא החמישי, אחרי שמעון יש גד, אפרים, מנשה, בנימין, דן. בשתי הסדרים, נתנאל הוא השישי, אז הוא הנחש. ולמרות זאת, אתה איש אמת. עכשיו אני מבין למה הוא אומר לו שהוא לא שקרן. למה התלמידים האחרים שלו הם שקרנים? כן, מן הסתם, אף אחד מהם לא שקרן. אבל כשהוא פוגש את הנחש, אז הוא אומר לו, אתה איש אמת, ומאיפה אני מכיר אותך? עוד שהנשמה שלך הייתה חלק מעץ הדת טוב ורע, מן הנחש. בקיצור, עכשיו, כל עוד התאנה לא בשלה, כלומר, כל עוד הפרי לא בשל, שזה הוא בעצמו, צריך לקלל את הפרי. זאת אומרת, ישו אומר, צריך לקלל אותי, יימח שמו. אבל מה זאת אומרת התאנה בשלה? ברגע שעץ הדת טוב ורע מחובר לעץ החיים, הכל טוב, הכל ברכות. אין כללות בתורה, אין מוות בתורה, הכל זה טוב, רק צריך להבין את זה טוב. להרוג את כל היהודים זה מצוין. תכלית הרע לנצח זה מצוין, רק צריך לתת לזה את הפרשנות האמיתית. להחזיר את עשיו לעם ישראל זה הייצוג של מה שהוא קורא גופו. כלומר, אם אנחנו מדברים על הנהגת העולם הזה, אז על ההנהגה הפיזית של העולם הזה, זה הסמ"ם, זה צד אחד של מתת. זה רשות אחת. הרשות השנייה, אז בוא נאמר, ההנהגה הרוחנית של העולם הזה, זה ישו. שני הכוחות האלה, שני בחינות של מתת, בלי שאנחנו, כמובן שזה שורשים יותר גבוהים, אבל בעולם היצירה הם המנהיגים בפועל. ואם אנחנו לא מחזירים את הבחינות האלה לעם ישראל, אין לנו את הכוח, אנחנו לא יכולים להנהיג את העולם, כי זה המנהיגים של העולם, זה מה שנקרא שר העולם. אנחנו חייבים להחזיר את שתי הכוחות האלה לעם ישראל, ואז כולם יהיו שמחים. מי זה 5 ראשים של החייק שכנגד אחז? יאשיהו, הבעל שם טוב, מלמעלה למטה, אדמו"ר הזקן, רבי נחמן מברסלב, הרב קוק והרבי מלובביץ'. ואז כולם יהיו שמחים. אם אני אגיד שהרבי מלובביץ' הוא משיח, יבואו חסידי ברסלב ויגידו, מה פתאום, רבי נחמן הוא המשיח. או החסידים של הרב קוק יגידו, מה פתאום, הרב קוק הוא המשיח. יש לנו את כולם, את כל הבחינות הכי חשובות שהשפיעו הכי הרבה על עם ישראל ב-300 שנים האחרונים, 250 שנה האחרונים, זה הבחינות האלה. וגם הגויים יהיו מרוצים, וגם הבונים החופשיים יהיו מרוצים. זה כבר נושא שלם, איך כל הסוד של המילה העבודה של הבונים החופשיים קשורה לאותם 3 מילים יצחק משיח חן, הביף הזה וכו', איך שהם קוראים לחירם. חירם זה המשיח שלהם, אבל חירם זה החמור. חירם זה החמור. בן אישה אלמנה בגימטריה אריאל אריאל, תלמיד. כן? צמח שמו.
הוא בנה את היכל השם, והוא יבנה את היכל השם, ובהמשך, והיה כהן על כיסאו, והצת שלום תהיה בין שניהם. בין מי למי? בין הטוב ובין הרע. וכרגע מי שמדבר בשם הטוב, זה הרב גינזבורג, שהוא כאילו החיצוניות של הרבי, כאילו כוח אחד. זה שני הכוחות. חייב להיות דיאלוג והסכמה בין שתי הכוחות האלה, ואם לא יהיו כמה רבנים שיתמכו בזה, ובזה אני בונה על כבוד הרב, הרב גינזבורג לא יעשה את זה, וחס ושלום אנחנו נמצאים במצב שהשם מרחם. כבוד הרב יודע מה שמתכננים עלינו. החוקים של הסדר עולמי חדש, הם יהפכו אותנו לפרות מסומנות, אין יותר תא משפחתי, אין יותר ילדים, אין יותר רכוש פרטי, אין יותר כלום. אנחנו בהמות לניסיונות, וב10 שנים הם מתכננים לרצוח, לחסל 7 מיליארד אנשים. מאיתנו. אין יותר דת, אין יותר מדינה, אין יותר עם. זה 3 האויבים של הבונים החופשיים. זה ברור. זה איפה שאנחנו נמצאים. טוב, נסיים עכשיו, כי אני ממש חייב ללכת. טוב. כבוד הרב מרשה לי לפרסם את הוידאו הזה? באיפה? ביוטיוב שלך? ביוטיוב? שלך? כן. כן, כן. אוקיי. טוב. אני מאוד מודה לך. מאוד מודה לך.